אני בחורה נורא מגוונת. מגוונת. נורא נורא תרבותית. ואתה? מה, אני? מה? אני מאוד תרבותי. זאת אומרת, יש לי אפילו מנוי לתיאטרון. באמת? אחי, אין לי מנוי לתיאטרון. אבל עזבי אותי, מה איתך? האמת, אני בתקופה מטורפת, מלא לימודים. בואנה, זה לא רע. מה זה צדק? תרבותית עלק. חמש דקות.